אני חושבת שזה לא, אין בושה להגיד שזה החזיר לאזרחי ישראל את הסומק ללחיים בזמן הזה, ושטוב שבלבנון אזרחים ילכו כשהם מפוחדים, כשהם ידעו שלא רק בישראל מפחדים להיכנס למקלטים, אלא שזה גם יכול לתפוס אותם ברחובות לבנון. אני דווקא חושבת שישראל לגמרי החליטה לאן פניה. כלומר, למלחמה. כלומר, אני לא רואה שום פונקציה אחרת, אפילו שר הביטחון גלנט, שבעבר לא רצה, בעבר הלא כזה רחוק, כלומר, עד לא מזמן מין בהסדר מדיני, אתמול יצאה הודעה שהוא אמר לאמריקאים שהסדר מדיני כבר לא על הפרק. כלומר, פניה של ישראל למלחמה. כן, גם כלומר, בתוך זה יש לבדים איזו מלחמה מדובר. ברור. אבל לשם הולכים, ואם הולכים למלחמה עם חיזבאללה, עם לבנון, שהיא תהיה שונה מהמלחמה בעזה, שהיא תיקח זמן, שהמחירים בה יהיו מחירים אחרים, שכל המדינה כנראה תרגיש אותה, אז ישראל צריכה להגיע למערכה הזאת כשהיא מוכנה. כלומר, אתם אומרים שאם אכן מדובר כמובן בישראל, זוהי רק מכת הפתיחה. יש פה... אני לא יודעת במכת הפתיחה, אני לא יושבת בבור בקריה ולא בקבינט המדיני-ביטחוני, ואין לי מושג מה מכת הפתיחה. גם מלחמות מתחילות באירועים שאתה לא יכול לראות שהם אלו האירועים שמתחילים את המלחמה. ראינו את זה בהיסטוריה של האנושות. אבל אני חושבת שיש פה אמירה חד משמעית של ישראל שכל פעם מסלימה כביכול את היוזמות שלה. פעם זה שוקר ועכשיו זה זה. מישהו דמיין אי פעם... יוזמה התקפית כזאת של ישראל? נירי, אני רוצה רגע להמשיך את הדברים של נווה באספקט אחד קטן. היא דיברה על פעולה מריבה. שימי לב ממה הפעולה הזאת נמנעה. מכל האילוצים שהיו לישראל עד עכשיו. אחד, פגיעה באזרחים, נזק אגבי, היא נמנעה מזה. טיפול בפינצטה, ושלוש, דבר שאמרנו פה לדעתי באולפן הרבה פעמים. יש אפשרויות לטפל בחיזבאללה שלא באמצעות אש קינטית מהאוויר, כמו שעושים בדרך כלל. והנה, יש אפשרויות, לא אלמן ישראל, וזה מאוד חשוב להגיד, ובזה הפעולה עם הריבה, בעצם היכולת שלה להתחמק מכל האילוצים האלה שתמיד היו מופעלים עלינו, ושהפעילו אוטומטית משוואות. שלא לדבר על זה שהיא משקמת את ההרתעה הישראלית שנפגעה קשות בשבעה באוקטובר.